עותמן, באגף הימני פנוי, מקבל את זה טוב מארביטמן שהולך ותופס מקום, התקפה יפה, עותמן מעלה את הכדור הזה, שער 1-0 למכבי חיפה. ואם אתם שואלים מי כובש את השער הזה, אז מי יכול לכבוש את השער הזה אם לא שלומי ארביטמן? סוז למעלה כשהקבוצה תוקפת, עלי עותמן מקבל כדור פנטסטי, הגבהה פנטסטית. נכנס לנגיחה. נכנס, יוצא מן הכלל בין רלדס לבין קפילוטו, ותשמע, שער גדול של חלוץ גדול. ארביטמן עם השער ה-28, מדהים, שלומי ארביטמן. קטן מנסה לשלוח את זה לארביטמן, ארביטמן! הכדור הזה במשקוף! עדיין לא נגמר מה שטראובר מחפש. הוא מחפש להעיר לשחקנים וכמעט קיבל מבוקולי עכשיו. איזה כדור! כדור ענק של קטן. ארביטמן מוריד, שטראובר מצליח להדוף, עדיפה גדולה. עוצר גול, וכאן, אם שמת לב, הוא לא חזר מיד לשער. היה לו מה לומר לשחקנים. חלמו, אבל תראה את ההחלקה של בוקולי. התקפה יפה, מזכירה את התקפה לפני הגול הראשון. שוב בוקולי, רפאלוב, הנה בעיטה, שטראובר עוצר את זה, האם זה השני? ארביטמן שם, לא מתלבש לו, איזו החמצה גדולה. ופספוס גדול של ארביטמן. זו החמצה שלא מתאימה לו מהמצבים האלה. ענקית של ארביטמן, לא מתאים. היה יכול להיות עם 3 כבר. נכון. אתה יודע מה? יכול היה גם לעצור את הכדור הזה. תראה, כדור קפץ, אפשר היה לעצור, שטראובר היה רחוק. אני מכיר שחקנים שהיו עוצרים, עמית. עכשיו בוקולי למרכז, משם כדי להמשיך, ארביטמן! והכדור הזה נעדף לקרן. חיפה לא חיכתה, הוציאה קרן במהירות, וזה כמעט הוביל לשער שני של ארביטמן. עובר יפה את בוקולי, שומר על הכדור גם מול עותמן, לכדור הרוחב, מיוקה! טיפס את הפינה הקרובה. אתה רואה את ארביטמן וטישיירה, שניהם עומדים שם, הכדור ילך משם רפאלוב מסובב! בבקשה. איזה גול! את השחקן הזה רצו להשאיר על הספסל הערב? מי? העיתונאים? לא, גם אלישה חשב על זה. למה? איזה כדור, אתה יודע, מתוחכם, אתה רואה, שטראובר התחיל תנועה לצד השני. תשמע, זה שער של שטראובר, שער גדול של רפאלוב, אבל שטראובר עומד בפינה הפתוחה. הוא עשה תנועה שמאלה, ראית? בדיוק, אם הוא היה נשאר לעמוד שם. רפאלוב בצד שמאל, ארביטמן עושה תנועה לתוך הרחבה, ארביטמן! וזה הולך החוצה! ארביטמן במחצית הזאת היה יכול לעבור את ניסים אלמליח ז"ל מביתר תל אביב שכבש לפני 55 שנה 30 שערים בעונה אחת. ולמצוא את אבידור, מיוקה נמצא שם אולי מהאוויר, מוריד את הכדור מיוקה. הנה באה בעיטה בידיים של דוידוביץ', ניסיון היה של ז'אן. רפאלוב מחכה למסיללה, לא מוסר לו, חזק, מסיללה מגיע, ארביטמן שם, גדיר במרכז, גולסה נמצא שם וגם רפאלוב, בוקולי מאחורה, בוקולי! הכדור הזה יוצא לקרן. מחכה רפאלוב עד שיבוא מאחור, נותן לו, מגביה כדור, תראה ארביטמן הורדת כדור לגדיר, ורפאלוב בסוף מוריד לבוקולי, פשוט יפה מאוד. גולסה, בוקולי, טישיירה! הכדור הזה בחוץ. יכול היה להיות שוויון היום. כן, בשערים עם הפועל תל אביב. לגמרי. דאבל פס מצוין, רפאלוב, גדיר רוצה מסירה, גולסה שם וגם שטראובר. עוד מצב אחד. מלול קדימה. זה אדום. זה אדום. זה מריה בוריאן. מאיר לוי ראה את זה. הרבה מאוד תסכול במכבי תל אביב, ותסיים את המשחק. שמע, זה 10 שחקנים, כל כך מיותר. זהו, עוד הולך להרביץ לו. מריה בוריאן רוצה מקינן. תראו את זה עכשיו. שמע, זה לא ראיתי. ניסה, בשביל מה זה טוב יא בוריאן? טוב, זה כל התסכול שלו, של כל העונה שהוא יושב על הספסל ומשחק איזה 6-7 דקות כמעט בכל משחק. זה גרם לאיש הזה. עוד מעט הוא גם יחזור שוב. הנה, תראה, הוא רוצה לחזור שוב לדקל קינן. רגע, עוד לפני זה אולי השלישי עכשיו. הנה הבעיטה של ארביטמן ושטראובר מוציא גול בטוח. כדור למרכז, מטר הצידה זה גול.
המשחק הזה מסתיים. מכבי חיפה מנצחת את הקבוצה המביכה של מכבי תל אביב 2-0. זה היה יכול להיגמר 6-0 או 8-0, אבל זה נגמר רק 2-0 למכבי חיפה.